היום אנחנו נראה תוכנה מצוינת לחיפוש קבצים במחשב. המליצו לי עליה באחת התגובות ביוטיוב, ולא הכרתי אותה, בדקתי, וראיתי שהיא תוכנה מעולה. התוכנה נקראת לי סטארי, אני מקווה שאני אומרת את השם נכון, והיא אלטרנטיבה לחיפוש שאנחנו רגילים לעשות דרך סייר הקבצים. בסייר הקבצים, אם עושים חיפוש, צריך לחכות עד שהפס הירוק מתמלא, וזה לוקח המון זמן. בנוסף, החיפוש הוא לא מדויק. אני כבר התקנתי אותה. אני אשים לכם כמובן את הקישור ואת כל הפרטים למטה שתוכלו להיכנס, להוריד ולהתקין. בפעם הראשונה שמפעילים את התוכנה, מקבלים מסך כזה. יש לנו כאן שתי אופציות. בצד שמאל יש לנו את חלון החיפוש העיקרי. כדי להפעיל אותו פשוט לוחצים כאן. זה החלון הראשי של החיפוש. כאן אנחנו יכולים לחפש קבצים, תיקיות ותוכנות. גם אם אנחנו לא זוכרים בדיוק איך קראנו לקובץ או לתיקייה, פשוט מקלידים מה שזוכרים ונקבל תוצאות בהתאם. בחלק העליון אפשר לחפש לפי סוג, תיקיות, קבצים, מסמכים, תמונות, וידאו, ויש לנו כאן עוד אופציות. ובחלק התחתון אפשר לחפש לפי זמנים. למשל, לחפש משהו מסוים שעבדנו עליו ביום האחרון, או בשבוע האחרון, או בחודש האחרון, ואפילו בשנה האחרונה. תעשו מה שמתאים לכם, ושימו לב שפה למטה יש אופציה לשדרג לליסטרי בגרסת פרו, לגרסה יותר מקצועית, שאני מניחה שהיא בתשלום. אבל הגרסה שאני מדברת עליה כרגע היא בחינם. אם אני רוצה לחפש למשל קבצי PDF, אז אני כותבת PDF. שימו לב, הוא מצא לי 5,179 פריטים שעונים על מה שחיפשתי. כמובן שאם אני רוצה להתמקד יותר, אני יכולה למקד אותו מבחינת זמנים, כי כרגע הוא חיפש לי הכל. בואו נראה דוגמה נוספת. נניח שאני מחפשת מסמך מסוים שיש בו את המילים שביל ישראל. בדוגמה הזאת הוא מצא לי 6 פריטים. הקובץ העליון, במקרה הזה, זה מה שחיפשתי. מסמך וורד שיש בו את המילים שביל ישראל. ואני יכולה לראות גם איפה הוא נשמר. וכמובן שאם אני אלחץ עליו, אם אני אעשה עליו קליק שמאלי כפול, אז אני יכולה לפתוח אותו. כמו שראיתם, החיפוש פה מאוד מהיר, מקבלים תוצאות תוך שניות. אם נחזור לפה, אז יש לנו את האופציה השנייה, שהיא חלונית חיפוש מינימלית יותר קטנה. כדי להפעיל את החלונית, כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ פעמיים על מקש קונטרול. ואז מקבלים את החלונית של החיפוש. וגם כאן אפשר לחפש ממש כמו קודם PDF, אוקיי? ונקבל את כל התוצאות. וכאן למטה יש לי עוד תוצאות. דרך כאן אני יכולה לחפש גם תוכנות. למשל, אם אני כותבת פיירפוקס. התחלתי לכתוב פיירפוקס, והוא כבר נותן לי פה את התוצאה. הוא נותן לי את התוכנה. אם אני אלחץ על זה, זה פתח לי את תוכנת פיירפוקס. אוקיי? כדי להציג את החלונית עוד פעם, לוחצים שוב פעמיים על קונטרול. נניח שאני רוצה להפעיל את המחשבון. אז אני כותבת מחשבון. והנה קיבלתי את תוכנת המחשבון, בדיוק כמו שחיפשתי קודם את הפיירפוקס, אני יכולה להפעיל את זה, ולקבל בקלות ובנוחות את המחשבון. לי אישית מאוד נוח לעבוד עם החלונית הזאת, אבל אם אתם רוצים לחזור לחלון היותר מפורט, אז פשוט לוחצים כאן למעלה. ואז אנחנו מקבלים עוד פעם את חלון החיפוש הזה. וכדי לחזור לחלונית הקטנה, אז פשוט לוחצים כאן למעלה. יש לנו פה את הסמל הזה של 2 ריבועים כאלו, והנה קיבלנו עוד פעם את חלונית החיפוש המינימלית. כדי לצאת מהחלונית ולסגור אותה לגמרי, פשוט לוחצים במקום ריק. אם נסתכל פה למטה, כרגע התוכנה עדיין פועלת פה ברקע. וגם במהלך ההתקנה של התוכנה, כשתתקינו אותה, תוכלו לבחור האם להפעיל אותה כשהמחשב עולה. האם היא תפעל ברקע כל הזמן. אז כן, מאוד מומלץ, אוקיי? כי כשהיא פועלת ככה ברקע ואתם רוצים להשתמש בה, פשוט תלחצו פעמיים על קונטרול.
ותקבלו את האפשרות לחפש. מאוד מאוד נוח, מאוד יעיל ופשוט. אם תרצו לסגור אותה לגמרי, אז עומדים על הסמל, קליק ימני ויציאה. אני מאוד מקווה שזה יעזור לכם. אני חושבת שהתוכנה הזאת היא תוכנה מצוינת, תוכנה שכל אחד חייב שתהיה לו אותה במחשב, הרבה יותר טוב מהחיפוש הרגיל בווינדוס. באמת תוכנה שמשנה את החיים בכל מה שקשור בעבודה עם קבצים במחשב. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.